زنجان يا أبو داش كل يميرون فوسط الجلجال ولأني أوتو جبا موت وبخل كوخ لأني أوتو لأني أوتو كل الزمن 24 شهور שלא להסיח דעת. זה אחד מהמצוות שראינו בפרשה שלנו, פרשת עקב שהייתה עכשיו, ראינו. זו זכירת השם יתברך, לזכור את השם תמיד. זה עניין של שולחן ערוך, פתיחה של שולחן ערוך, דברי רבנו הרמה, שהעתיק דברי הרמב״ם במורה נבוכים, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, כלל גדול בתורה ומעלות הצדיקים. כן ישיבת האדם ותנועותיו ועסקיו ולבדו בביתו, מישיבה טובה עסקה ותנועתה, לא לפני מלך פורשם בגמר הברכות, שאמרו לו תלמידיו של רבן יוחנן בן זכאי, לפני הפטירה בשעת פטירתו, רבנו ברכנו, אמר לו מי הרצון שתהיה מורה שמיים עליכם, כמורה בשר ודם. אמרו לו, עד כאן, ותו לו רק זה מה שאתה ברך אותנו, אמר לו, אמרו לו, וואי, הלוואי, למה? שבשעה שאדם עושה עבירה, אמר מי רואה אני? הוא לא חושב שהקדוש ברוך הוא רואה אותו, מה שכך שבני אדם לא יראו אותו. אבל אם אלוהים ירד שמיים, היה בו מי רואה, אני אמר השם רואה. אבל שזה לא מובן מאליו. זה נקודה של העבודה. זה נקודה גדולה, לכן הכוח של אלול, זה שאדם זוכה לו להסיח דעת. לך, אדוני!